שלום לכולם, כאן אופק בסרטון עדכון. בקרוב מאוד תהיה לי מצלמה חדשה. אני כאן משחק כדורגל הבית המטריף שלי, ובגלל שהצלם שלי לא רוצה לבוא מראשה מנעול, אז אני אמצא את עצמי בצורה מאוד גרועה. אז זה סרטון שיהיה בערך 4 דקות, 5, לא יודע. ובואו נתחיל, אני אספר לכם עדכונים. אז מה שקרה זה האיש בארץ לא יתואר, הזמן לא יתואר, סתם שם. אבא שלי, לא, אמא שלי ברוסיה, אז קנתה לי מצלמה, וחכו שנייה. אני חשבתי שזאת תהיה מצלמה כאילו לצילום, כאילו מה שביקשתי. ומה שיצא זה הדבר הזה, שגם יכול להשתמש בו, אבל זה, אתם יודעים, איך תעזור לי לצד את הסרטונים ולשפר איכויות באיכות של נראה לי שזה פול HD, לא יודע, אבל עכשיו ואם אתם רוצים לדעת שבקרוב גם יהיה פייסקאם שתוכלו לראות אותי לא משהו כאילו כשאני אשחק כדורגל או עם חברים, אתם תוכלו לראות את הפרצופים שלנו. אז באמצע משחקים אני עוד מעט לומד לערוך בחופשת פסח, אני התחילה ללמוד לערוך, ואז תוכלו לקבל סרטונים באיכות יותר טובה. אז רוצים לראות משהו מגניב? חכו. אתם רואים? לא, אתם רואים. Now you see my חצר. עכשיו אתם רואים את החצר שלי. הנה אני. זה הכל היום. ביי ביי מגניבים.